מובא בתיקונים בזה לשונו הקדוש בזוהר הקדוש דף נ"ח עמוד א' ועוד שכינתה את קריית צדקה וקודשה בריך הוא בעל צדקה ובגלותה היא ענייה ובנאה עניים וקודשה בריך הוא כביכול יהיו עני כד יהיו בר מהתרי ובגינה אתמר אין אלם צעקו חוצה ובאן אתר יהיו עני ואי ענייה וצדיק דאי הוא ברית. עד כאן לשונו. כי על ידי פגם היסוד נעשה נהר חרב ויבש, ועל ידי צדקה מתקנים פגם הברית, וגורמים להמשיך שפע מעדן העליון, ומזה הנהר שנמשך מעדן עליון. והנה כל זמן שאדם נפגם בברית, אינו זוכה לעשות צדקה כראוי, כמובן בגמרא במסכת סוטה, שמא תאמר כל הבא לקפוץ קופץ, ופרש רש"י זיכרונו לברכה, כל הבא ליתן צדקה מזמינים לו אנשים מעוגנים. תלמוד לומר מה יקר חסדיך. הנה יקר הם אותיות קרי, כי על ידי זה הפגם של קרי נעשה יקר החסד, ואין משפיעים לו מן השמיים דעת האמת, ליתן במקום הראוי, והגם שנותן, המקבל אינו מתנהג עם המעות במקום הצריך, מה שאין כן כשעושה תשובה על זה הפגם, נמשך עליו מדעת של קדושה, לדע איכן ניתן ומתי ניתן, ומזמינים לו מן השמיים מצוות ומעשים טובים, כמו שכתוב, אחר זה ובני אדם, בצל כנפיך יחסיון. בני אדם נקראו אלו המתקנים הברית קודש, ובצל כנפיך יחסיון צל קאי על נטירת הברית, שזה מדובר על שומר הברית שזוכה לצלם אלוקים, ולאלו מזמינים עניים מהוגנים, והקדוש ברוך הוא חוננו בדעת העליון לעשות דברים טובים, קדושים ואמיתיים, אשר גם אחרים לומדים ממנו. שזה כל עניין נסיעה לצדיקים ללמוד מדרכיהם הקדושים כל הדברים הטובים ואז אשרי לו אם זוכה לצדקה באמת אז זוכה על ידי זה להשקות גן העליון ומתמלאים כל העולמות שפע עילאים אמן ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.